צריך להגיע במוחלטות. לא. אז בוא נבדוק עכשיו, נגיד לדוגמה, נעשה רשימה. למה החיים טובים נמצא סיבות? למה החיים רעים נמצא סיבות? עכשיו ננסה לחקור. האם באמת הדברים שבגללם אנחנו חושבים שהחיים האלה טובים, האם באמת זה טוב? ולהפך, האם הדברים שאנחנו חושבים שבגללם החיים האלה רעים, האם זה רע? עד שתהיה בטוחה בכך כמו שאת בטוחה שאת קיימת, לפחות כמו שאת בטוחה שאת קיימת. אבל כל דבר יש כמה צדדים. יש אנשים אומרים... ולכן יש סבל. בזכות זה שקיבלתי סרטן, נפתח לי פתח לדבר הכי טוב שקרה לי בחיים. אדם מסכן. אבל תודה, יש אחד שישב גבר חם עצמו, ויש אחד ויגיד, וואלה, תודה שקיבלתי סרטן. אז מי שורד את אותו? זה שרואה את החצי עם תוס המלאה. מי אמר לך? אולי הפוך. אז מה אתה אומר? כאילו, אתה בא לדקי אותנו. מה אתה אומר? אני אומר... קודם כל, נניח שאני בא לדכא אותך. נניח, כן, אני מטרה שידכא אותך. עכשיו השאלה היא פשוטה. השאלה שאת צריכה לשאול את עצמך, האם מה שאומר זה אמיתי, כן או לא? כי אם את אומרת, תקשיב, הוא בא לדכא אותי, זה לא מעניין אותי, השאלה אם זה אמיתי. האם זה אמיתי? אם זה לא אמיתי, תגידי לי, זה לא אמיתי. ואם זה אמיתי, כן, אני רוצה לדכא אותך, כי זאת האמת, מה לעשות? השאלה, מה האמת? אני אסביר לך. יפה, אם את... אני תראה, זה לא פרסונלי מוליך, אבל כשבן אדם אומר מה אני עושה עם האמת הזאת, אז הוא לא אכפת לו מה האמת, הוא מחפש מה לעשות עם האמת, כאילו האמת אמורה להוביל אותי למשהו, תביני. בן אדם צריך לנסות להבין מה האמת. עכשיו, אם בן אדם יבין במוחלטות מה האמת, תמיד יהיה לו טוב. תן דוגמה. כל תחום שאת רוצה. אם בן אדם באופן מוחלט יבין האם המציאות הזאת כמציאות, תביני, נגיד שיש לך כלב שאת לא יודעת אם זה טוב שהוא יחיה או ימות, אז רע לך. נגיד, את לא יודעת איך לקבל איזו החלטה, טוב לך, אוקיי? כאילו, יש לך ספקות. עכשיו, בואי תסתכלי, בעצם, הטוב והרע, הם מתלבשים על תהליכים. יש בעולם כל מיני תהליכים, שלפעמים טוב לך, לפעמים רע לך, בכל מיני תהליכים. אבל בואי נסתכל על כל התהליכים של החיים, כעל חלק מתהליך כללי. זאת אומרת, תחשבי שכל העולם כולו, כל התהליכים שבו, זה תהליך אחד כללי. צריך לשאול את השאלה השורשית, האם המציאות הזאת טובה, כן או לא, בשורש. עכשיו, אני אומר לך, שאם תביני במוחלטות אם המציאות הזאת טובה או רעה, אז יהיה לך טוב אמיתי. זאת אומרת, גם אם תגלי, וזה בעצם מתחבר לנושא, גם אם תגלי שהמציאות הזאת רעה, תגלי שהכל פה רע. אני אגלה לך סוד, מצד מסוים הכל פה רע, כי כל דבר יש לו חיסרון. אבל אם יהיה לך מוחלט, תביני למה כל דבר לדוגמה הוא רע, זה יעשה לך טוב בשלמות. ואני אתן לך דוגמה. איך לדוגמה? אם היה ברור לך שבכל מצב שבו תהיי, תמיד יהיה לך חסר משהו, שזה נקרא, מה זה רע? שחסר לך. אם היה מוחלט לך, ברור לך, כמו שאת יודעת שאת קיימת, היה ברור לך, שלא משנה מה שיקרה, תמיד יהיה לך רע מסיבה כלשהי, כי תמיד יהיה לך חסר משהו. אם זה היה מוחלט לך, זה היה גורם לכל הרצונות שלך להיעלם. ואז ממילא היה לך טוב. אני אתן לך דוגמה. כי אז לא היית נאחזת ברצון. לדוגמה, בן אדם נגיד אומר, אני רוצה עכשיו להצליח באיזה תחום. אם הוא היה יודע מראש שגם אם הוא יצליח בזה, מצבו יהיה רע, בוא נלך על הצד של הרע, מצבו יהיה רע כמו עכשיו, אז המילה הוא היה משחרר לאחת, אז המילה היה לטוב. זאת אומרת, אם אתה מבין שבכל דבר שקיים במציאות שלנו, אם אתה כאילו רואה את המכנה המשותף של כל הדברים, זה מעביר אותך לתודעה אחרת, זה מעביר אותך למצב שבו אתה לא נאחז בדברים. כאילו, למה בן אדם סובל? כי הוא מאוד רוצה שיקרה משהו. אבל אם הוא היה יודע שגם אם הדבר הזה יקרה, גם אז הוא לא יהיה מאושר בדיוק כמו היום, אוקיי, הוא יהיה שבוע מאושר, אחר כך הוא יפסיק להיות מאושר בדיוק כמו היום, אז במילה זה היה מוריד לו את כל הדמיון שהוא צריך להשיג את זה. עכשיו... אוקיי, זה אומר שהוא היה מאושר ברגע הזה? אם זה היה באופן מוחלט על הכל, כן. כל זמן שבן אדם חושב שיש משהו אחד יותר טוב משהו אחר, הוא ממשיך לסבול. קצת שני, מה שאתה אומר, זה כאילו מסתכל את זה שאתה נו. זהו, אני ידעתי שזה מה שתשאלים. כאילו, זה ברור, זה השאלה הבאה, כאילו. אז קודם כל נניח שכן. אז מה עדיף? עדיף שאפתנות ולסבול, או חוסר שאפתנות ולא לסבול? בוא נניח כן, אני נגד שאפתנות. אה? זה שאלה קשה. לא, אני שואל ברצינות. קודם כל... קודם כל, אחת... אז כאילו, אם הכל צפוי, בשביל מה אני עושה? לא יודע. אני שואל ככה, גיל 80, מחכה, שאני לא מסתכל.
נראה אותך, את יכולה לעשות את זה? נראה אותך מצליחה. הנה, אני אומר לך, תנסי, תראי שאת לא מצליחה. נכון. אז את רואה? כי אנחנו לא סגורים על זה שהכל צפוי. לא, אני אומר לך, בואי, אני אומר לך, הכל צפוי. עכשיו נראה אותך חושבת על המקום, את לא יכולה. תחשבי שהכל צפוי. בכל מקרה, את עושה את הפעולות כאילו על אוטומט. אוקיי. זאת אומרת, גם אם הכל... זה שאת עושה... אולי יותר צפוי. נכון. נכון. זה כאילו להיות במין סוג של חלום כזה על החיים. אני אעשה משהו והרע והטוב אינסטינקטיבית כבר כאילו מתבטאים בעשייה הזאת. כי ואז אני לא אומר שזה רע או טוב מה שקרה. למה? תגיד שזה רע או טוב. זאת אומרת, אני יכול להגיד, לא רלוונטי. אני יכול להגיד זה רע, אני יכול להגיד זה טוב. אבל האקסטרה במרכאות סבל שנוצר מזה זה הרצון שזה יהיה אחרת. אבל צריך לרצות שיהיה אחרת. אם אתה תגיע למצב שבו לא תרצה ששום דבר יהיה אחרת, אתה לא תאכל ארוחת בוקר ואז אתה תמות אחרי יומיים. זה לא בהכרח שזה רע. אני לא, נכון, אני לא נגדך, שלא לך ספק. נכון, אבל רק שתביני, יש פה שני צדדים למטבע. אני בעד שאפתנות. דרך אגב, מה שאני אומר, להגיע לזה, זה הרבה יותר קשה מכל הפרויקטים שתציבי לך אי פעם. אתה מדברת על שאפתנות, נראה אותך מגיעה לזה. קחי את כל השכל של כל האנשים... אני לא לעשות כלום? כן, דוגמה, נראה אותך. קחי את כל האנשים בעולם הכי שאפתנים, הכי מצליחנים, נראה שהם הצליחו לגרום לעצמם לא לרצות. קחי את כל משאבי האנושות כולה. זה הרצון זה כוח חיים. כל מה שאני אומר, אני הכי שאפתן בעולם. למה? כי אני שואף, אני מבחינתי לא שאפתן, אבל אני אומר, לא, כן, באידיאל שאני מציג אותו, אין אידיאל שאפתני מזה. האידיאל שבו תחווה שלמות בכל רגע מחדש. אין דבר יותר שאפתני מזה. למה? כי כל השאפתנות שיש בעולם, היא לא נוגדת את טבע האדם. אני מציב אידיאל שהוא נוגד את הטבע האנושי שלך. הטבע שלך זה לרצות יותר טוב, אני כל כך שאפתן שאני אומר לך, אני רואה אותך מביא את עצמך למצב שאתה לא רוצה יותר טוב. הטבע שלך זה לפחד מהרע, אני כל כך שאפתן שאני אומר לך, את הפרויקט הכי קשה בחיים אי פעם שתתקל בו, זה לשנות את עצם קיומך. אני רואה אותך לא חווה את העני של עצמך. שאתה לא תדע להבדיל בין אני ללא אני. שמבחינתך שאתה תסתכל על משהו אחר, אתה תרגיש שזה אתה בדיוק מה שאתה אומר את המילה אני. יש מחלה אחרת. יש מחלה אחרת. לא בשלמות. אף אחד לא בשלמות חווה את זה. כל מה שאני בא להגיד פה, שאפתנות, קודם כל שתביני, גם אחרי שתביני שהכל אחד, אז תהני הרבה יותר מהחיים, ואז תוכלי להיות שאפתנית באמת, כי את לא תפחדי שיהיה לך רע. למה בן אדם לא שאפתן מספיק? כי הוא מפחד שיהיה לו רע. ממה נובע חוסר שאפתנות? חוסר שאפתנות נובע מכך שאדם מפחד שיהיה לו רע. אבל אם הוא היה... מה זאת אומרת? הוא אומר, אם אני אשאף לזה וזה ואני אקשה לי, יהיה לי רע. זה הקרעון. למה אין לך ביטחון עצמי? או שאם אני אשקיע יותר מדי כסף אנרגיה... אתה מפחד שיהיה לך רע. אתה אומר, אולי זה לא יצליח. זאת אומרת, שלא יצליח שהיית מספיק טיפש לחשוב שהכל אחד, במילה היית אדם הרבה יותר שאפתן. זאת אומרת, לא יצליח שתהיה באחדות, אתה תוכל להרשות לעצמך להיות שאפתן לכל דבר, כי אתה לא מפחד מהרע. אני הכי שאפתן מכמה סיבות. קודם כל תביני. קודם כל, אני מציב את האידיאל הגדול ביותר בעולם. נראה אותך גורם לעצמך להרגיש טוב בשלמות מוחלטת כרגע. בלי לעשות כלום, בלי מאמץ, בלי להצטרך לשכנע את עצמך שהכל טוב, ושיהיה לך כל כך טוב, עד כדי כך שהרצון שלך להרגיש טוב ייעלם. זה כמו תודעה של ילד. לא, ילד גם רוצה להרגיש טוב. גם ילד אכפת לו מה קורה איתו. זה כמו תודעה של ישות שלא קיימת. אוקיי, זה נראה לך ריאלי? את לא שאפתנית מספיק. כי מה? כי אני לא מאמינה שאפשר. לא, כי אני שאפתן, אני אומר נשיג את זה גם אם זה לא ריאלי. אני כל כך שאפתן שאני אומר לך, צריך להשיג את זה גם אם זה לא ריאלי. זאת אין אפשרות, מה, איך אני יכולה לחוות שאני לא קיימת? אני אומר לך, אז עכשיו בוא תהי שאפתנית, נראה אותך משיגה את זה. קודם כל שתביני, עד רבה, אני בעד שאפתנות. מעולם לא היה דבר יותר שאפתן ממה שאני אומר. אני אומר, תבין את כל המציאות, יש משהו יותר שאפתני מזה. ותגיע עוד למוחלטות בזה, לא תבין איזה תיאוריה. שתבין את זה יותר טוב ממה שאתה יודע שאתה קיים. שתבין את המציאות, שיהיה לך כל כך ברור, המציאות הזאת יותר טוב מאשר שברור לך שאתה קיים. אין שאפתני גדול מזה. ועכשיו אני אומר לך דבר נוסף, גם אחרי שתביני שהכל טוב והכל אחד, זה לא יעלים לך את הרצון לגמרי. אתה תמשיך לשאוף, אבל אז תוכלי לשאוף דברים יותר גדולים, כי לא תפחדי שיהיה לך רע.
כאילו, כי אני לא מפחד מכישלונות. כי אין דבר כזה כישלונות, זה כמו משחק. אין דבר כזה כישלונות, ואז את באמת תוכלי ליהנות מהחיים. אבל נחזור עוד פעם לעניין של הטוב והרע. העניין הוא שההנאה צריכה לבוא מהחיבור לטוב ולרע. מה זאת אומרת? לא מזה שאומרים אין טוב ורע, יש טוב ורע. אין בדבר כזה בן אדם שאומר אין טוב ורע. כמו נגיד, אמרת, אם נגיד מישהו הלך לך לאיבוד כסף, אתה לא יכול להגיד זה טוב, כי אם תגיד זה טוב, אתה לא תשמור יותר על הכסף. כאילו, אם באמת היית חווה שזה טוב, לא היית יותר שומר על הכסף. לא רק ש... תראה, אם נגיד בן אדם הולך לו לאיבוד כסף, אז אומרים, טוב, זה טוב, זה טוב, אל תדאג, זה טוב. עכשיו, מה המהות כאשר בן אדם הולך לו כסף לאיבוד ואומרים לו זה טוב? מה המהות של הדבר? בעצם אומרים לו, תקשיב, לכסף אין משמעות. נכון? אבל אם באמת היית חווה של הכסף המשמעות, לא היית יותר מנסה להשיג אותו. זאת אומרת, אתה לא באמת יכול לחוות שזה טוב. כי אם תחווה שזה טוב בשלמות, שאיבדת את הכסף, ממילא כבר אתה יותר לא תשמור על הכסף, כאילו אין לו שום משמעות ביניך. עכשיו, צריך להגיד זה טוב וזה רע. כאילו, צריך. כי אם אתה תגיד שהכל טוב מוחלט, אתה לא תעשה שום פעולה, אתה לא תבצע שום, אתה לא תעשה כלום, כאילו. אלא מה? שאתה צריך להבין שהטוב והרע הם אחד. אבל זה משהו אחר. האחדות היא לא טוב ולא רע. עכשיו, שאני אמרתי לך, אמרתי לך, ככל שאתה מבין יותר את המציאות, אתה יודע יותר טוב מה יהיה, עד שאתה תגיע לנקודה שאתה תמיד תדע שטוב. מה זאת אומרת אתה תמיד תדע שיהיה טוב? אני לדוגמה, תמיד יודע שיהיה טוב. מה זאת אומרת? מה הכוונה? איך אתה יודע שיהיה טוב? אולי עכשיו פתאום מפה ללך התקרה. כי הטוב והרע הם אחד. כי מבחינתי, גם מה שנקרא רע, זה לא שאני אומר שזה טוב שיפול התקרה. אם יפול התקרה זה רע. אבל מבחינתי גם הרע הזה הוא טוב, למה? כי אני מסתכל על זה מהמקום של לפני הטוב והרע. זה לא שאני אומר הרע הוא טוב, אני מסתכל מהמקום של לפני הטוב והרע, מהמקום של לפני ההגדרה. במקום הזה אין, אתה יכול לקרוא לזה ציפור. במקום הזה נכון, אין שום הגדרה, אין הגדרה, אין שום הגדרה לשום דבר. בלפני הטוב והרע אין הגדרת אני. אין הגדרת ישויות, אין הגדרת מחשבות, אין הגדרת רצונות, אין הגדרת כלום. עכשיו, ברגע שבן אדם מחפש את האמת, מה קורה? כשאני אומר לבן אדם תחפש את האמת, תבדוק האם המציאות טובה או רעה, בסופו של דבר הוא יגיע למסקנה שאין הבדל בין טוב לרע, זה הרעיון. כשאני אומר לו תבדוק האם יש סיבה לכך שהמציאות קיימת, בסופו של דבר הוא יבין שאין הבדל בין יש סיבה לאין סיבה, מה שדיברתי לך בהתחלה.